שהוא ולדס, פנימה לסורקין, עזרה טובה של גרשון, סורקין מעביר את זה בפינה, בריסקר חייב לזרוק את זה כי לא נותר לו זמן, וזה מייקל בריסקר, בן שימול, סמית בא לחסימה, ויוצא לבריסקר, מקפיץ את השומר שלו, בריסקר לשלשה פנויה, הוא מרגיש את זה עכשיו. חנוכי מבקש, שוב מנסים להכניס פנימה, שוב עיבוד כדור, בריסקר יוצא על זה עם זה, בריסקר עם הלאפ, ויש פה שוויון, מייקל בריסקר עם 8 נקודות. סמית, פנימה לבריסקר, וואו, איזה מהלך, גם האסיס, גם הסיומת. מנסה להוציא לתומסון, לא מצליח, בריסקר, תומסון רודף אחריו, ובריסקר עם השתיים, ויש גם עבירה. עכשיו דאו, בריסקר בורח, בריסקר, אנד וואן, מייקל בריסקר משווה את שיא הקריירה שלו עכשיו בגלבוע, שעדיין מובילה בשתיים, אבל רק בשתיים. הנה עוד עיבוד כדור ועוד חטיפה ועוד מתפרצת, ושוב זה בריסקר עם הלאפ, רצה את הדנק, קיבל לאפ.